אתם מרגישים אולי תחושה מוזרה כזאת של ניתוק, ריחוף, כאילו אתם זרים לעצמכם או שהמציאות לא אמיתית, היא נראית כמו חלום, דמיון, סרט, אתם רואים דברים מוזר, אתם מרגישים ממש כאילו אתם משתגעים. התחושה הזאת של הניתוק נקראת דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. והרבה פעמים אנשים שחווים את זה שואלים אותי, מה אפשר לעשות? והתשובה היא לטפל במקור הניתוק. בסרטון הזה אני הולכת לדבר על המקור הזה, מקור הניתוק, מה זה אומר. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני עוזרת לאנשים שמתמודדים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על מקור הניתוק. התחושה הזאת של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ניתוק מעצמי, ניתוק מהמציאות, תחושה מוזרה כזאת של ריחוף. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, יש לי את זה, מה עושים? אז הדבר הראשון שעושים, קודם כל זה איזשהו איזון ראשוני, מכיוון שבן אדם כשהוא נמצא בניתוק העוצמתי מאוד מאוד חזק, והוא לא כל כך מבין מה קורה סביבו, הוא מאוד מאוד מנותק מהסביבה, קשה לטפל מכיוון שהרבה חלקים במוח שלו כרגע לא פעילים. ולכן דבר ראשון, אנחנו נרגיע אותו, אנחנו נוריד את עוצמת הניתוק, היא לא תיעלם לגמרי, אבל אנחנו נפחית אותה על מנת שנוכל לטפל בבעיה עצמה ולפתור אותה. כדי לפתור את הבעיה, דבר ראשון שצריך לעשות זה קודם כל לשאול איך זה התחיל, מתי זה התחיל, מה היה שם. אז אנחנו יודעים לאתר את הטריגר הראשוני שהתחיל את כל זה. אנחנו עדיין לא מטפלים בטריגר הראשוני שהתחיל את כל זה, אבל מאוד מאוד חשוב שהבן אדם יבין למה בכלל זה התחיל, אחרת הוא יתהלך בעולם עם איזושהי תחושה שהדבר הזה פשוט יכול להגיע לו משום מקום, והוא לא נמצא בשליטה על מתי הוא ירגיש את זה ומתי לא. ולכן מאוד חשוב לעשות סדר ולמסגר, כדי שהבן אדם ידע בדיוק למה זה התחיל. לרוב לא כזה קל להבין למה זה התחיל, בעצם אנחנו שואלים כל מיני שאלות כדי להבין יותר מה קרה שם, מה היה שם, למה זה קרה, וברגע שיש לנו תמונה גדולה יותר ורחבה עם יותר פרטים, אנחנו יכולים להבין למה באמת הוא התחיל לחוות תחושה של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. לאחר מכן אנחנו מבררים למה התחושה הזאת נשארת. אוקיי, מצאנו את הטריגר, את הגורם לפעם הראשונה שהבן אדם מרגיש את זה, אבל למה התחושה הזאת נשארת? יום אחרי, שבוע אחרי, חודש אחרי, כמה חודשים אחרי, למה התחושה הזאת עדיין נשארת? צריך להבין שהתחושה הזאת של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה מגיעה מהמוח שלנו. במוח יש לנו מנגנון הישרדותי, שהמטרה שלו זה להציל את החיים שלנו ברגע שאנחנו נמצאים בסכנה. לפעמים החלק ההישרדותי הזה מופעל ומפעיל את המנגנון ההישרדותי ברגע שאנחנו לא נמצאים בסכנה, ואז אנחנו נרגיש חרדה או תחושה של ניתוק. זה בעצם אומר שהמנגנון ההישרדותי במוח שלנו פעיל, וצריך להבין למה הוא פעיל, מה גורם לו להיות פעיל. אז זה המוח שלנו, וכאן בפנים באמת זה החלק ההישרדותי שיוצר את כל הדבר הזה. כדי להבין מה גורם עכשיו לתחושה הזאת של הניתוק, לרוב אנחנו נשאל הרבה שאלות כדי להבין מה מפחיד, מה מלחיץ, מה בעצם הבן אדם מפרש כסכנה. גם דברים שמפחידים ומלחיצים, אנחנו צריכים להבין בתוכם למה הם מפחידים ומלחיצים, מה בעצם הפרשנות לדבר שהוא מסוכן, ואז אנחנו מאתרים את דפוס החשיבה, יש איזושהי אסטרטגיה מחשבתית שפשוט יוצרת את התחושה הזאת של הניתוק. אנחנו שואלים הרבה שאלות כדי לראות שוב את התמונה הגדולה וכמה שיותר פרטים בתוך התמונה, ואז בתוך זה אנחנו מאתרים את הדברים שעלולים להתפרש כסכנה, ואנחנו ממש חופרים בתוכם כדי להבין למה, מה הכוונה, מה זה אומר, למה זה מסוכן, למה הבן אדם מפרש את הדבר הזה כמסוכן. ההבדל בין בן אדם שחווה ניתוק שמתמשך לבין בן אדם שלא חווה את זה, זה פשוט שבן אדם שחווה ניתוק שמתמשך מפרש משהו כמסוכן שיכול לפגוע בו בכל רגע, שהסכנה הזאת יוכל להתממש בכל רגע נתון, ובן אדם שלא חווה ניתוק הוא בעצם לא מרגיש בסכנה, או לא מרגיש שיש איזשהו משהו שעלול לפגוע בחייו ויכול לתקוף בכל רגע נתון. ברגע שאנחנו נאתר מה גורם לבן אדם לפרש עכשיו את המציאות כמסוכנת, ואנחנו נפתור את זה, אז גם תחושת הניתוק תיעלם. אחר כך ככל הנראה, ברוב המקרים יש בעצם עליות וירידות, יש עדיין טריגרים בתת המודע, כל מיני דברים ספציפיים שתת המודע מפרש אותם כאפשרות לסכנה, אז בדרך כלל צריך לטפל גם בהם, הם יתבטאו כהתקפי חרדה, ולבסוף ככל הנראה שתהיה איזושהי תחושה של דכדוך,
אני אסתכל על הדברים, אני אגיד מה עברתי, מה היה לי, למה זה קרה לי, למה חוויתי את זה. בעצם אנחנו נעכל את כל מה שעברנו, שם בעצם צריך לעשות איזשהו עיבוד מחדש לחוויה הזאת, בעצם כדי לא לסגור אותה כאיזושהי טראומה, כי אם אנחנו נסגור את זה כטראומה, אז אנחנו נמשיך ללכת עם איזשהו דכדוך, יכול להיות שזה יכול לפתח לנו גם דיכאון באיזשהו שלב, וגם הדבר הכי גרוע שזה יכול לפתח לנו עדיין פחדים מהניתוק, שפתאום הניתוק יתקוף אותנו באיזשהו מצב, אנחנו בעצם נהפוך את הניתוק לדבר הכי מפחיד, וזה יכול ליצור הפרעה של חרדות בהמשך. לרוב מי שהתחיל לחוות ניתוק בבום, במכה אחת, הסיבה שזה נמשך, בדרך כלל הפחדים מאוד מאוד דומים לעצמם, פחד להשתגע, פחד לאבד את עצמי, פחד לא לחזור לעצמי, פחד שמה שיש לי יישאר לנצח, ופחדים שהם בדרך כלל מאוד מאוד דומים. וברגע שאנחנו פותרים את הפחד הזה שגורם לזה להימשך, גורם בעצם לניתוק להימשך, אנחנו נרגיש הקלה מיידית. ברגע שאנחנו נפסיק לפחד מהדבר הזה, אנחנו נרגיש הקלה מיידית, ואז יהיו התקפי חרדה שבהם צריך לטפל דרך כלים להתמודדות עם חרדה, וכמובן גם יהיו מחשבות טורדניות, אז כמובן כלים להתמודדות עם מחשבות טורדניות. אגב, הסיבה שיש מחשבות טורדניות זה בגלל שאנחנו מרגישים לא מוגנים, ואנחנו גם לא בטוחים במציאות, אנחנו לא סומכים על המציאות, מכיוון שקרה לנו משהו שלא ידענו בכלל שהוא קיים, והפתיע אותנו, בום, אז אנחנו מאוד מערערים פתאום, ויש לנו ספק על כל דבר שידענו, ולכן יהיו הרבה מחשבות טורדניות. ככל הנראה גם יהיו שם התקפי חרדה, אז כמובן אנחנו צריכים כלים להתמודד עם המחשבות הטורדניות ועם התקפי חרדה, כדי שזה לא יכניע אותנו, ואנחנו פשוט נהיה משותקים וחרדים כל היום. אנחנו נדע לנהל את זה, נדע לנהל את עצמנו, את המוח שלנו, את הרגשות שלנו, בעצם לקחת חזרה שליטה על המוח שלנו בעיקר. ואז אחר כך ככל הנראה יהיה איזשהו דכדוך, אנחנו נצטרך לעבד בעין, לעבד את כל מה שחווינו, את כל הדבר הזה, למה זה קרה, איך זה קרה, מה הסיבה, מה יכולתי לעשות אחרת בהתחלה כדי לא להיכנס לכל הסיפור הזה, מה למדתי מזה, מה זה נתן לי, גם להסתכל על זה בצורה הרבה יותר חיובית ולא לשמור את זה כאיזושהי חוויה שלילית, כי אז זה ילך איתנו קדימה כאיזושהי חוויה טראומטית, מצלקת כזאת, שתמנע מאיתנו לחזור להיות מי שהיינו באמת לפני זה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!